בוקר טוב לכולם. עולם השינה בשבילי זה משהו שמהווה לפחות שליש מהיממה שלי. במקרה הטוב, הסיבה שאני מתאר היא שאני עבדתי משמרות בתור רופא, בתור סטודנט. בשנת 86, כשהתחלתי ללמוד בטכניון, נכנסתי לעבוד במעבדת השינה של הטכניון, ושם גיליתי באמת את העולם המדהים הזה. עכשיו, האמת היא שכולנו מבלים בערות רוב היממה, ובחלק מהיממה אנחנו מבלים בשינה. בממוצע, בכל העולם, שליש מהזמן של חיינו אנחנו מבלים בשינה, וזה ממוצעים של העולם המערבי. בארץ שלנו, וזה נוגע אליכם ישירות, הממוצעים נמוכים יותר, הילדים, הנערים ונערות והמבוגרים שלנו ישנים פחות מאשר בעולם המערבי. בממוצע בעולם המערבי ישנים כ7.5 שעות או 8 שעות, אצלנו ישנים 6. אז מה זה שינה? יש למישהו מושג בלי לקרוא? משהו כן, משהו חווייתי. שינה זה באמת אותו מצב שהגוף אינו מגיב לגירויים סביבתיים בדרך כלל, המוח בפעילות שונה מאשר בערות, וזה לא אומר שאי אפשר בגירויים חזקים יותר להעיר, כמו צעקה, כמו מגע. ונכון, תמיד יש את אותם אנשים שמתעוררים מככה, מכלום, ויש אותם אנשים שלהעיר אותם זה משימה בלתי אפשרית 3. אז לצורך העניין, רק שתראו את ההבדלים בכמויות השינה שצפויות בכל חיה או אדם, ואתם יכולים לבד לראות שככל שהגודל עולה, כמות שעות השינה יורדת. בסדר? ברור לכולם? אוקיי. מחשבות למה זה יכול להיות ככה? מישהו רעיונות? אני מבין שאתם יותר במחשבים, אבל ביולוגיה קצת. כן. לגוף הגדול יותר. כן, זה אחת המחשבות, שבאמת ככל שהגוף גדול יותר, נדרשת חברים. בדרך כלל כשאני מדבר, הלו, כשאני מדבר, או שתישן, או שתצא. תבחר. אם מוצא קצת הצריך, אני מרחם אותם. כן? סוכריה כמובן. אוקיי. אז אחת התיאוריות המובילות זה באמת שככל שהגוף גדל, בעצם נדרשים לפחות אנרגיה, המערכות יותר יעילות, וככל שהגוף קטן יותר, נדרשים לשינה רבה יותר. איפה רואים את זה עוד? בילדים. מי שנולד ישן כמעט מרבית הזמן, כמו שתראו גם. אוקיי, למה אנחנו ישנים? רעיונות? המוח צריך לעבוד את המידע. דבר נכון, שרוקד את הזיכרון, גם יש עדויות גם לזה, מה עוד? אנרגיה, מה עוד? לנוח, כן, מה עוד? כן. אני מקווה שאנחנו עושים את זה כל היממה. מה שאמרת, חמצן לשרירים, אני מקווה שאנחנו עושים. לחדש, אני מקווה שאנחנו עושים כל שבריר שנייה. זה לא כך, בסדר? זה לא כך. אוקיי, בכל מקרה, כמו שאתם רואים, כל מה שנאמר פה זה נכון. זאת אומרת, במקום ראשון אתם צריכים לזכור שאין איכות חיים ואין בריאות, ותוחלת החיים מתקצרת ולא שינה. עכשיו, איך יודעים את זה? לקחו חיות, מעבדה לצורך העניין עכברים, ומנעו מהם שינה באופן מאוד מעניין. נתנו להם לרוץ על דיסקה מעל אבק מים. הדיסקה הסתובבה במהירות גבוהה, והעכבר היה צריך כל הזמן לרוץ. כל פעם שהוא נרדם, מה קרה? צלל המים. התעורר, חזר לדיסקה. וכך החזיקו את העכבר 51 יום. אוקיי? וכשהוא הלך לעולמו, העכבר המסכן הלך לעולמו, עשו לו נתיחה של אחר מוות, ובדקו למה עומד. יש למישהו רעיון? אני מבין שזה מאוד מרגש,
אבל קצת יותר בשקט, כן. אוקיי, תיאוריה של רעלים בגוף, שלא משתחררים, מה עוד? כן. תת תזונה? לא, קיבל מזון. הלאה. תביעה? לא. עומד על הדיסקה. תפיסת כוחות, זה מתקרב. אני אקצר את זה ואגיד לכם שבסופו של דבר מה שקרה, הוא לא הצליח לשמור על טמפרטורת הגוף שלו. המנגנון ששומר על טמפרטורת הגוף נמצא במוח, וקרוב למנגנונים אחרים, שחרים על השינה ועוד דברים כאלה ואחרים, ובסופו של דבר, זה הדבר היחיד שמצאו, שהוא לא הצליח לשמור על טמפרטורת הגוף, ובעצם זאת הייתה סיבת המוות. באנשים, דבר נוסף שאתם צריכים לזכור, אנשים שלא ישנים באופן מתמשך, כלומר אנשים שעובדים את כל היממה, ישנים 3 שעות, קמים להם למחרת וכן הלאה, או יש כאלה, צוברים בעצם חסך שינה מצטבר. אנשים שלא ישנים בכלל, אחת השאלות, כמה אתה יכול לא לישון בכלל? 10 ימים, זה היה הסיף, נבדק בשנות ה-60, בשנות ה-60 בארצות הברית, הכניסו אנשים ומנעו מהם שינה, 10 ימים היה הכי הרבה. כמה זמן נדרש אחר כך כדי להשלים את החוסר של ה-60 שעות בממוצע? 16 שעות. אותו אדם ישן 16 שעות, והמשיך את החיים של הצמדים. אוקיי? נתון נוסף מבחינתכם, שהוא חשוב, כולם אומרים שבדרך כלל בגיל שלכם זה הגיל שמתארגן את השינה מחדש, והצבא זה איזושהי צורה של מעבר בארץ שלנו, בארצות אחרות, אין להם צבא, אבל יש את המעבר מהבית לאוניברסיטה או למקום עבודה וכו'. אני אשאל את השאלה איך עוברים מ8 שעות ממוצע לפחות, ואם זה אפשרי. גם זה דברים שנבדקו. לקחו אנשים, שילמו להם כסף, אמרו להם טוב, כל יומיים להוריד 0.5 שעה בכמות השינה. עדיין יש רכש של דבורים בעולם, אז אני מבקש להפסיק, זה קשה כך. הורידו 0.5 שעה במשך 10 ימים, כל אחד הגיע למקום שבו התפקוד שלו התחיל להיפגע. והכי נמוך שהגיעו היה 4.5 שעות, בסדר? אז לכל אותם אנשים שנמצאים כרגע כאן וישנים פחות מ-6 שעות, תדעו, זה הנקודה שממנה ומטה מתחילים לשלם מחיר, מחיר שהוא תפקודי. והגרף הזה בא להראות לכם. הגרף מתחלק פה ליממות למטה. 1, 2, 3, 7 יממות שהולכים לפי חסך שינה. פה 9 שעות שינה, 7, 5 ו-3 שעות שינה. ואתם רואים שביום השביעי שישנים לפי התבנית הזאת, רמת התפקוד יורדת באופן ניכר. ימי החלמה תוך 3 ימים מגיעים כמעט לאותו מקום. אז תזכרו את זה טוב מאוד. זה לא אומר שאתם לא יכולים בלילה מסוים לישון פחות, אבל באופן מתמשך המחיר הוא גבוה. המחיר הוא גבוה בתפקוד שלכם, ביכולת שלכם להתרכז, ביכולת של להביא מעצמכם את כל הפוטנציאל למקסימום. אחת הבעיות הקשות ביום יום של כל אחד מאיתנו, נגיד שלמחרת יש לכם בחינה ואתם לא מצליחים לרדם. אז מה קורה? אוקיי? סליחה, עוד פעם. מה קורה? יש מצד אחד עוררות מאוד גבוהה של הגוף, ומצד שני אין את המנוחה שהייתם צריכים לקבל. אוקיי? המפגש בין שני הכוחות האלה הוא זה שיקבע את היכולת שלכם להצליח. דבר נוסף שאני אציין אותו בהמשך על הדוגמה הזאת, תזכרו את הנושא של המחזוריות של היממה, בסדר? אבל תזכרו בהתחלה את שני הכוחות האלה. העוררות, הלחץ שיש לכם לקראת משימה מסוימת, שינה לצורך העניין, פתרון בעיה, המצאה, פיתוח, מה שלא יהיה. מנגד, החוסר שינה שיש לכם, ובסוף נוסיף על זה את המחזוריות של היממה, בסדר? ריסטארט נאו זה אומר שצריך פה בטריה. אז
דוגמה נוספת שהבאתי לכם כאן זו תמונה של סיטי מוח. החלק העליון זה סיטי מוח של אדם שישן טוב, חלק מלמטה זה סיטי מוח של אדם שלא ישן, שהוא בחסך שינה, אוקיי? תפסיקו לרחוש ברקע. הנקודות האדומות זה פעילות שנמדדת על ידי גלוקוז שמסומן רדיואקטיבי, ובודקים לאן הוא מגיע. זה האזורים שאמורים להיות פעילים בזמן... אוקיי, אזורים שאחראים על השינה ושינה וערות. אז יש פעילות. באנשים חסך שינה, הפעילות הזאת נעלמת. אוקיי, זה כדי להראות לכם שיש שינויים. אנשים שלא ישנים, לאורך זמן יש להם שינוי. אזורים מסוימים במוח מתנוונים, התפקוד שלהם יורד, ולאורך זמן קשה מאוד לחזור אחורה. זה אחת הבעיות של אנשים שעובדים משמרות, אנשים שעובדים בתוך הלילה, אנשים שיושבים על המחשב כל הלילות ואחרי זה לא מצליחים לחזור אחורה. אוקיי, עד כאן נתתי לכם סקירה מאוד מהירה על למה ישנים, כמות השינה, מה קורה כשלא ישנים. אוקיי, ועכשיו נסתכל בעצם איך מודדים את הנושא של שינה. כמו שאמרתי קודם, יש הגדרה, הגוף נמצא במצב אחר, המוח פועל אחרת וכו'. כשלוקחים אנשים בעירות ומחברים להם אלקטרודות למוח, אפשר לקבל רישום של גלים ותדירויות שונות. כשאנחנו רואים התדירות היא מהירה, האמפליטוד הנמוכה, כלומר גובה הגל הוא נמוך, וזה מעיד על פעילות אנרגטית מאוד מאוד. לעומת זה, כשאנחנו הולכים לישון, אנחנו מזהים חמישה מצבים שונים של שינה, שבעצם ככל שנמצאים יותר זמן בתוך השינה, השינה הולכת במעמיקה, מודדים את זה על פי תדירות גלי המוח שהולכת ונעשית איטית יותר וגרועה יותר. עד כדי פעילות לצורך העניין של גל שבא כל שלושה ארבעה גלים כל שנייה. בסדר? דבר נוסף שאנחנו מזהים, אנחנו מחלקים את השינה לשני חלקים, שינה בלי חלום, שינה עם חלום. בשינה עם חלום אנחנו מזהים תבניות של פעילות עיניים מוגברת, כמו שרואים משחק טניס שעובר מצד לצד, העיניים הזאת מצד לצד. למישהו יש פה כלב? שלושה. אני ספרתי. אתם ראיתם לפעמים שהם ישנים, את העיניים שלהם זזות כזה מצד לצד? ראיתם? מישהו ראה את זה? תדעו שהכלב עושה את העבודה. ראיתם היה עליו רמקול. תסתכלו על זה ותראו, זה השלב שהכלב חולם. הכלב חולם יותר מאיתנו, גם ישן יותר מאיתנו כמו שראים. אוקיי, אז תנועות עיניים מהירות. תנועות עיניים מהירות. אוקיי? דבר נוסף שמאוד מעניין בשנת החלום, זה שהגוף משותק. איך גילו את זה? חיברו אלקטרודות לשרירים, ראו שבעצם המוח עובד, השרירים כמו משותקים, אין פעילות של שרירים. לקחו חתולים, מישל ז'ובה, פרופסור מישל ז'ובה מצרפת בשנות ה-60, לקח חתולים, זיהה את אותן נקודות במוח שאחראיות על שנת החלום, ובאותה נקודה שאחראית על המוח קוראים לנקודה הכמולה, ולא בגלל מה שאתם חושבים, אוקיי? שמחולקת למספר חלקים, ובאותם חלקים הוא התחיל לבודד את אותם אזורים שאחראים על תנועות עיניים, על פעילות שרירים וכו'. וכשהוא לקח את החתול ושיתק לו את האזור שאחראי, או פגע באזור שאחראי על שיתוק השרירים, או על הפעילות שרירים נמוכה, בעצם הוא קיבל חתול ישן, חולם ומתנועם. מה מתנועם? איזה פעילויות הוא צפה שם? הוא צפה פעילויות שחזרו על עצמם, כמו רדיפה דמיונית אחרי עכבר. וזה, כשמישהו אמר קודם על איבוד תהליכי זיכרון, אחת המחשבות הן שלשנת החלום יש תפקיד מאוד חשוב באיבוד דברים שנלמדים במהלך היום, וללא שנת חלום יש פגיעה. יש לזה מספר עדויות של סותרות בספרות, ולדוגמה בארץ יש אדם שהיום הוא עורך דין, בשנת 73 נפגע במוח על ידי רסיס בדיוק בנקודה הכחולה. אני יצא בתור טכנאי לבדוק אותו כשהייתי טכנאי בבית השינה. זיהינו הרבה קטעים של שנת חלום, ובסופו של דבר, כשהערנו אותו, לא זיהינו קטעים של שנת חלום, אבל כשהערנו אותו,
הוא גם לא זכר. שנת חלום מוגדרת על ידי פעילות אלקטרופיזיולוגית והיכולת להוציא סיפור. בסדר? 85% מהאנשים כשמתעוררים בשנת חלום יודעים לספר. אז תזכרו את זה. שנת חלום חשובה. אבל גם השינה העמוקה, הגלים האיטיים. ככה נראית תבנית שינה, ומכאן אנחנו נתחיל לרוץ מהר יותר. תבנית שינה בסיסית זה דבר מאוד חשוב שתדעו, בנויה מתבניות חוזרות של שעה וחצי. בכל שעה וחצי שינה ללא חלום, וקטע קטן של שינה עם חלום. ככל שהלילה מתקדם, החלק של השינה ללא חלום קטן, ועל חשבונו גדל הקטע של שנת החלום. זאת אומרת שבמחזור הרביעי, כלומר אחרי 6 שעות, שעה וחצי, שעה וחצי, שעה וחצי, אפשר לקבל חלום באורך של סדרה, של פרק בסדרה, 45 דקות, 50 דקות, עם ריח, עם טעם, עם צבע, עם כל מה שאתם רוצים, אוקיי? דבר נוסף, אם יש ילדים פה, אתם לא צריכים להרים ידיים, אני לא יודע, חלק זה נעים, חלק לא, ילדים שמדברים מתוך שינה, ילדים שמוחים מתוך שינה, ילדים שיכולים לספר על כל מיני פעילויות מוזרות בתוך שינה, בדרך כלל, שימו לב, זה קורה בחלק הראשון של הלילה, ולא בשנת החלום. לא... בחלק הראשון של הלילה, בשינה שהיא עמוקה, שהיא לא שנת חלום. זה גם הדבר שאני רוצה שתזכרו, זה לא קשור לחלום. סיוטים כן קשור לחלום, אבל לא הליכה, דיבור, פעילויות כאלה. יש סיפורים מרתקים שנתקלתי בהם, של ילדים ובוגרים שקמים מתוך השינה ועושים דברים נפלאים, כולל ללכת לשכנים, כולל לפתוח מהחלון, כולל לפתוח את המים ולהשלות הדשא, להביא חלב, לא גמרים מה נפלא. אבל כרגע אנחנו נמשיך הלאה. דבר נוסף, הזכרתי את זה קודם, השינה הולכת ומתארגנת, ובגיל 3 בערך יש לנו כבר שינה שהיא מחולקת לאזורים קבועים של שינה בלילה ושינה ביום. כמובן בגיל המבוגר, כאן יש לנו שינה במרבית האנשים בעולם המערבי שאינם ישנים ביום עובדים, יש לנו שנת לילה סולידית ומסודרת באופן נורמלי. על המוח והשינה אפשר לדבר הרבה מאוד. יש מעבר לגלי המוח משנות ה-70 ואילך, יש התקדמות אדירה בנושא של זיהוי המרכזים שאחראים על העוררות ועל השינה, וביניהם החומרים שאני רוצה שתזכרו, מצד אחד ההיפוקרטין, שזה אותו חומר שמשוחרר במוח ואחראי בעצם על המעבר מערות לשינה, והמלטונין שאחראי על כך שהיממה שלנו, שהיא בת יותר מ-24 שעות, 25, 26, 27 שעות. זה קורה בדרך כלל בסביבות שהן נטולות זמן ואור. אפשר לחשוף כל אחד מאיתנו ולגלות מה היממה האמיתית שלנו. מה שמסנכרן אותנו ליממה הזאת זה האור והחושך והמלטונין שמופרש בתגובה. בסדר, אנחנו נדבר על זה עוד מעט. ובכן, רק לסכם את הפרק הזה של מה המנגנונים של השינה, רק להגיד שבעצם הכוחות שמניעים אותנו לשינה הם שניים. אחד, זה הכוח של המחזוריות שאיבדתי ממש ל-24 שעות, שמתווך על ידי אור, חושך ומלטונין, והכוח השני, שזה דחף פנימי לשינה. ככל, זה המנגנון ההומוסטטי, ככל שאנחנו נמצאים בעירות יותר זמן, מה יקרה? נרצה לישון. לא בטוח שלישן, נרצה לישון. המנגנון השני בא ואומר, נכון, אבל עדיין יש אזורים ביממה שאנחנו רוצים לישון יותר, ואזורים שאנחנו רוצים לישון פחות. הוא בעצם עושה אפנון, או הלבשה של גל על גל לצורך העניין, וגורם לכך, שאתם יודעים את זה אולי מניסיונכם, שאם יש יממה שלמה שלא ישנתם, עדיין, גם אחר כך, יש שעות שבא לכם יותר לישון, ויש שעות שאתם כאילו יצאתם מזה. גם כשלא ישנתם לילה שלמה. אוקיי?
אוקיי. למה הבאתי את השיתופית הזאת? כי כולכם, אולי לחלק כבר יש רישיון, ואולי לחלק יהיה רישיון בקרוב. רישיון נהיגה בעזרת השם, נכון? ושתגיעו הביתה בשלום, ותביאו את החברים שלכם בשלום. אז לצורך העניין, רק רציתי שתזכרו את העקומה הזאת. איפה תאונות הדרכים? המספר הכי גבוה, בשעות הקטנות של הלילה, חזרה מבילוי, בסדר? בדרך כלל יום שישי, חזרה מבילוי. אבל, חבר'ה, תרגיעו, תרגיעו שנייה, זה לא מאוד חשוב. מה? הוא רוצה שתרצה את המחצות. מה שרציתי שתראו, זה מקביל גם לרמת העייפות היומית, השיא הוא בלילה, ויש עוד שיא קטן אחר הצהריים. בסדר? אלה השעות שכולנו, כל אדם שיש לו מחזוריות, עייפות, עוררות, שהיא שכיחה, שיא יש אחר הצהריים, ועוד שיא גדול בלילה. אלה השעות שכל מי שנוהג, כל מי שנוהג, צריך לקחת את עצמו לשינה לפני שהוא ממשיך. טוב, דבר נוסף שתזכרו, שאתם בדיוק בזמן המעבר, זה השינה, זה העירות, וזה קטעי השינה, חלום, לא חלום, ואתם רואים שהכמות בשעות הולכת ויורדת עם הגיל, כשאתם נמצאים פה. אתם נמצאים באזור הזה. זה אזור המעבר. הכמות שינה שלכם עכשיו מתארגנת ויורדת. חלקכם אולי, כמו שנראה בהמשך, לא ממש כך. וזו שיקופית שמסכמת את מה שאמרתי קודם, יש את הגל שדוחף לשינה, ויש את המחזור היממתי, הסירקדיאני, בין 24 שעות, של רצון לישון, הימנעות משינה, וכן הלאה, אוקיי? אז מהר, בזמן שנותר לי, כמה נותר לי? 10 דקות? לא, 5. אז בחמש דקות שנותרו לי, חמש דקות שנותרו לי, אני אעשה את זה מאוד מהר, נדבר בקצרה על בעיות שינה שכיחות בגיל שלכם. אז הזכרתי קודם הליכה, דיבור, כל הדברים האלה. בדרך כלל בגיל שלכם זה מתחיל, השכיחות הולכת ויורדת. בילדים זה 1 ל-6 ילדים. בגיל שלכם זה כבר הופך להיות 1 ל-15 ומעלה ילדים. זה חולף מאליו, לא צריך טיפול, אלא אם כן מישהו נפצע. אוקיי. תופעה מאוד שכיחה, יש הרבה ילדים שיש להם מה שקוראים שקדים, פוליפים, ברונכיטיס, נזלת אלרגית וכו', והם נוחרים. אוקיי? נחירה היא לא בעיה קוסמטית, היא בעיה בריאות. למה? כי נחירה גורמת להרבה מאוד יקיצות במהלך השינה, גורמת לתחושת שינה לא מרעננת, פוגעת בתפקוד. הרבה ילדים עם הפרעות קשב וריכוז, יש להם בעיה בשינה כזו או אחרת, כשזאת אחת מהשכיחות בהם, אוקיי? תזכרו, כל מי שיש לו בעיה, שנזלת אלרגים, אסתמה, ברונכיטיס, נחירות, דברים מהסוג הזה, כדאי שייבדק, אוקיי? איכות השינה שלו תעלה ללא הכר כאשר יטופל כמו שצריך, וכמו שהבנתם, חשוב מאוד לישון טוב. דבר נוסף שקשור לנחירות, זה אותם ילדים או מבוגרים, והשכיחות עולה עם הגיל, אבל קיימת גם בגיל שלכם באופן מאוד ניכר, מספר אחוזים באוכלוסיית הגיל שלכם, בפרט בכאלה שיש להם שקדים מוגדלים או שקד שלישי מוגדל, זה מצב שיש הפסקות נשימה בשינה, זה האף, זה הפה, זו הלשון, וזה הענבל, והפסקת נשימה מוגדרת כאותו מצב שהאזור הזה נסגר בזמן השינה למשך של יותר מ-10 שניות, יותר מ-5 פעמים בשעה. זה מספיק בגיל שלכם לגרום לעייפות ניכרת. לאותם ילדים שקשה להם להתעורר בשעה נורמלית, בבית הספר או שהם קמים עייפים, או שיש איזושהי השפעה על התפקודם. הלאה, מחזור שינה. אני בטוח שביניכם אפשר למצוא לא מעט ילדים שהולכים לישון לפנות בוקר וקמים לקראת צהריים. אוקיי? בייחוד בקבוצת הגיל הזאת, זה הגיל, אם בגלל, תקשיבו טוב, כי באמת, אני עוד רגע אסיים, לא תקבלו, זה המידע הכי חשוב שצריך לקבל להם. ילדים שישנים לקראת בוקר וקמים מאוחר, חלק זה בגלל הרגלים, אבל חלק זה בגלל שהם לא יכולים אחרת. שיש שיבוש במנגנון הזה, שאחראי על תאום היממה ל-24 שעות, שינה בלילה,
מכיתה בבוקר. זה מטווח מלטונין. בסדר? כמו שנראה מהר מאוד. המלטונין זה אותו הורמון שמשוחרר מבלוטת האצטובה במוח. האור מדכא את ההפרשה שלו. כארבע עד חמש שעות אחרי רדת החשיכה, העיכוב הזה מוסר. הריאקציה לייצור המלטונין עולה. רמת המלטונין עולה בגוף בסביבות 10-11 בלילה, ואז אפשר להירדם. אוקיי? כל מי שיש לו בעיה שקשורה לתזמון המנגנון הזה, יהיה לו בעיית שינה מסוגים שונים. או של חילופים, האזור השחור זה אזור של פעילות, האזור הלבן זה אזור של שינה, או שהשינה שלו מתחילה לקראת בוקר, והקיצה בצהריים. אם מנסים לכפות על ילד, בדרך כלל זה ילדים, נערים, נערות, בגיל הזה, ללכת לישון מוקדם יותר, בעצם מה שמקבלים, מקבלים ירידה בתפקוד, מקבלים היעדרות מבית הספר, קושי לבוא לבית הספר, ירידה בכל אלמנט שהוא. הפתרון הזה הוא מאוד פשוט, צריך לבחון, ואחרי זה טיפול. הטיפול הוא על ידי אור או מלטונין. מלטונין זה חסר מבחוץ, ואז ממצב שהשינה היא מופסקת, מסדרים את השינה לשעה קבועה. התפקוד עולה, מצב הרוח עולה וכו'. בעיה נוספת שקיימת, כמו שאמרתי, היממה היא יותר מ-24 שעות, ואז באנשים שיש 25, 26, 27 שעות, רואים שכל יום קופצים בשעתיים בזמן השינה. למשל, ביום הראשון נרדמים ב-10, ביום השני ב-1, ביום לאחריו ב-3, וכן הלאה. הם מתקדמים ורוקדים, עושים היממה, ואז אי אפשר להסתנכן עם החיים. עבודת משמרות, וזה דברים שתתקלו בהם. פעם ישנים בשעה הזאת, פעם ישנים בשעה הזאת. לא כל אחד יכול, הדוגמה לזה זה טיסות מרובות במעבר לאזורי זמן. וכמו שאמרתי, הטיפולים הם שילוב של אבחון, הרגלי שינה, חשיפה לאור, חשיפה למלטונין. הזכרתי שהאור מטווח על המלטונין. ובקיצור, מה הייתי רוצה שאתם תזכרו בהרצאה הזאת? אחד, שלמי שיש בעיה, וזה הסעיף האחרון, שהוא לא ישן טוב, שהאיכות שינה שלו כשהוא קם היא כזאת שמקשה עליו לתפקד במהלך היום, שהוא נרדם מאוחר וקם מאוחר, שיפנה לעזרה ולאבחון, וכל השאר, כל מי שלא, שישתדל להקפיד על שינה בשעות סדירות, גם אם זה 12-1, אבל בשעות סדירות שיאפשרו לו לפחות 7.5 שעות שינה, כן? וכמובן להימנע מאלכוהול, קפאין וכו'. תודה.